יש סוללה, אין זיכרון, זה... ישבתי בבוקר, ראיתי חצי שעה, שעה וחצי את הרשימה של אתמול. יולדה אמרה לי שצריך לראות מההתחלה. אבל הכי טוב זה הביו, זה יציפה. בואו, לא להיזהר. שים לב לגדרות. לא להיזהר. ונעבור במסלול שאני הולך. יכול להיות עכשיו 100,000 איש בפארק הזה. אנחנו רוכבים במקומות שהם לא נמצאים. איזה מושב זה עכשיו מימיננו, דורון? גמזו. כפר דניאל, איפה זה? כפר דניאל זה שם למעלה, וזה גמזו למטה. עכשיו אני רוצה להיכנס שמאלה, לא, צריך את השבילים היפים. כן, כן, אפשר רגע, ישר, תלך דוך לעמוד חשמל ימינה, כן. דוכים. דוכים ודוכים, עוד מעט אתה תעלה לשביל, אל תדאג. אין גדרות, אל תיזהר. ישב ללא פחד. אתם שואפים טיפה שמאלה. כדי לדרבן אותו, לטרות אותו. הייתי מפריקה לו בשביל לעלות לטרות. מה? צילמתי. לחץ חברתי. כל ברק יצא לי כמה. נקודה יפה שצופה שמאלה ותעצור את זה. נוכל לנשום את הנוף. כן. אני רוצה אבל נופים של הצפון. אתה יודע, פה זה הנופים של הצפון. תסתכל פה, שי, נמצא פה עצים עם גזעים יפהפיים. עכשיו, יש פה עצים של 400 שנה. לא כולם, תראה איזה, אני קורא לזה הפיסול של הטבע, הפסלים היפים והטבע מבססל. תראה, זה 400, 300, 400 שנה. תראה איזה פיסול פה עכשיו, מה שלפניך, זה, תראה איזה יופי. יאללה, בואו נעצור פה לפיפי. נעצור פה רגע, לראות הנוף. ממולנו המרפסת. נכון, שמה. איפה אתה רואה מרפסת? זה נקרא זה מרפסת, נקרא. שם איפה אתם רואים סוסים. לך פיפי עוד פעם? שמה. זה המרפסת. מה עוד פעם? פעם ראשונה? מה זה? צלמי דורון עושה פיפי. אולגה, צלמי, צילם? זה. תצלמי את העץ, תגידי דורון מאחורי העץ. אולי זה לצלם. הנה דורון מאחורי העץ. מה קרה? זה לא הדבר פעם? לא, זה המרפסת כבר. הסוסים ילחכו פה את השיבולת, אז תנו להם מושכות שילחכו. הנה שם יש מקום, עוד מקום. שם, זה שיבולת. ללחך. אז הנה זה, מי שלא מזהה, אתם יודעים כבר, מכירים, זאת המרפסת. יודעים מה זה המרפסת? לא יודעים, טוב, לא יודעים. מה שאתם צריכים לראות פה, יש כרם זיתים עתיק מאוד. אני מאוד מאוד אוהב את הגבעה הזאת. זאת אומרת, הגבעות העתיקות האלה של יער בן שמן. יער בן שמן בעיקרון, זה היער המקורי. לא זה. זה אורנים שהביאו לפני 50 שנה. יער בן שמן זה עצי זית, עצי תאנה, אלונים, עצים ארץ ישראלים נמוכים. יש פה גזעים של 300-400 שנה. אני אומר שזה אחד הפסלים, זה הפסלים היפים ביותר של הטבע, הגזעים האלה. תסתכלו מה זה גזע של 300 שנה. מה שקורה עם זית, הוא מוציא עוד ועוד גזעים, זה נקרא בהתחלה חזירים,
אם לא מורידים אותם, זה מתאחד לגזע אחד גדול. זה לא שהגזע כמו עצים אחרים, שהגזע גדל, אלא פה הגזע מתאחד. הם פשוט נדבקים, וזה מה שיוצר את כל הפיסול הזה. עולים שמה לגבעת קימזו. בוא חצי שמאלה, העלייה הזאת היא לא בעיה דרך אגב. לא, ברור, אבל... היא לא בעיה. הסוס בוחר את העלייה. וואי, איזה נופים. תדע לך, אני נותן להם לפעמים לבחור, כי הם יודעים מה נוח. וואי, איזה נוף. איזה יופי. פה יש קברים, איזה פה יש מדהים. קברים עתיקים, תראו משמאל וימין, יש פה קברים מאוד עתיקים. של מי? לא יודע. מצפה גימזו, נכון. אתה יודע, לפני 2-3 עשינו טיול. דרת. יאללה. מי שלא יודע זה מצפה גימזו. גימזו פה מתחתנו. עיר האורות, אם היה עכשיו פה שראיתם רואים את ערי האורות, רמלה לוד. אחרי רמלה לוד יש לנו שם את ראשון. ושם את תל אביב. תראו את תל אביב איך היא שקועה בתוך הרפיח. רגע, יש לי סיפור, רגע. לפני שנים, אני רכבתי לפה עם קטנצ'יק, קשרתי אותו פה לסלע. קטנצ'יק נעקץ על ידי דבורה, שאני יושב שם, ופשוט פרץ למטה עם הסלע אחריו, רץ לחווה שהיא שם. קטנצ'יק קרץ את כל מה שאתם רואים עכשיו, שסלע מאחוריו, ואני מסתכל ואומר, איך אני מגיע איך אני הביתה? מגיע אליך? ואז היה לנו עוד שני סוסים פה, עליתי עם עוד מישהו על סוס, חיפשנו אותו, הוא הגיע לחווה, הוא עבר את הכביש, הכל, הוא הגיע לחווה. וואו. עם הסלע? הסלע פה נפל לו, פה, בסוף הירידה, אבל עם המושכות, עם הכל עליו, כאילו. והוא הגיע לשם, עבר את הכביש, הגיע לחווה, למזלנו הוא חי. כן. כזה יש יותר מדי סיפורים איתו. זה גימזו. וואי, כמה זה יפה לראות חבורה ככה רוכבת. איזה תענוג.
מה יש? אה. היי. עכשיו טיפה, נשענים טיפה קדימה, מסתכלים על הסוסים, מעבירים את מרכז הכובד שלנו מעל מרכז הכובד של הסוס, כי זו עלייה ארוכה. מסתכלים על הסוס. תסתכלי על הסוס. אפשר רגע לעצור, אני צריכה לחזק לו את העוקף. לא, תחזי תוך כדי. תמשכי ישר. תמשכי את זה. תתכופפי. דורון, איזה נופים, חבל על הזמן. ממש. כמה שרכבתי, אבל כל פעם אני מגלה מחדש את היער. זה הגדולה של היער. כן. כמה שרוכבים וכל הזמן חדש הכל. אך, נתקע לי השיער בעץ. הנה, נראה לי כבר מתחילה, כי נתקע לי בעץ. דורון, תעצור קצת. אל תיכנס לי פה ברגליים של אנשים. לא, זה לא זה. לא זה, זה לא זה. לא, אני מחפש שביל שממש מגיע מהצד הזה לגבעה. לא, לא לזה. לא, התכוונתי, אני מחפש את הגבעה. אני לא רואה אותה. גם אני לא. לדעתי אנחנו לא בזה.
בלי דעות, בלי דעות. יאללה, בואו. לא קאנטר, לא משה קאנטר. לא קאנטר. אתה מהיר מדי, סיקו, ציון. סיקו, אתה מהיר מדי. מה זה לא קנטר? אמר לא קאנטר, בבקשה. להוריד חינוך, רק ראש, זיו. אני רציתי לבוא משם, אבל עכשיו אני לא אחזור להרים. מה שהיינו צריכים להיות להרים של 800 מטר. זה הכי גדול פה זה עייד. עייד הוא הכי גדול. לא הגענו שם. אני מכיר פה, אני הרחבתי פה המון. הנה קרבת הזיתים. אוי, תפסו לנו את העץ. לא, תפסו לנו את העץ. יו, שי, אחד הטיולים הראשונים שלנו ביחד היה פה. אני גם הייתי כמה פעמים פה. התפרסו על כל העצים, לא שם, לא שם. שי, נכנסת למתחם. תיכנסו, תקשרו שני סיסים שמסתדרים, אוהבים, שנמצאים אחד ליד השני בתאים. מישהו יש עוד חבל שלא השתמשנו? כן. הבר שם עם השלושה יפנים נהיה כמו דוקטורים. אבל האוכל שם הכל כזה מדויק וטעים. יפני אני מכיר רק את מנטנטן. יש שם רק את המוצ'י הזה, זהו. שנה הבאה. וואלה. זה הסתיו שלנו. צריך אבל להיות בכושר חזק, הוא עובד חזק. יש פה מכונית. לא בעד. ישר. דבר אחד, גמרנו את כל העלייה. זהו, חוזרים לכיוון החווה. תגיד לנו מקום לקאנטר. קאנטר אחד, שמתי את הגופרו מאחורה. אני הראשון, כולם יהיו מאחוריי, נעשה של כל העדר מאחורה. הוא ממש כאילו, הוא עף למטה ולמעלה. עכשיו? קצת. שמע, הוא אומר שזה קופץ. תהיה בקאנטר, זה לא יקפוץ. לא, אבל... תקשיבו, כי זה הפוך, לא בגלל זה.
דביר תעבור להליכה, צ'יקו תעבור להליכה. יכולים לרוץ אחרי ג'ק קולות, תראה. תעבור להליכה. כן, טוב מאוד, פה, על ימינה, כן, תלך על המסלול, פה ימינה. תפעיל, שון. אתה מופעל פה. מצלמה. טוב. בואו. טוב, זה נפל. אני אוהב אותו. היי. קדימה.
קדימה, קדימה. נו, קדימה, דווי. רגע, דורון. אני פשוט אוביל את השביל, בגלל שאני מוביל. לא מכיר. רציתי לסבוך לך את הענף. מתכופף פה. כולם בפוזה זו. שוהם. היא קדימה. מה? היא קדימה? כן, התעוררה? חוזרים הביתה. בצרות שלו? ראית את זמירה? מי? זמירה החתולה. לא? אוקיי, שמעתי שהייתה חתולה חדשה. סול ימצא יותר נכון. את לא מבינה מה סול עושה לה? די. היא אוכלת אותה. בקטע טוב כאילו. וואי, תקשיבי, זה מטורף. אני באמת אמרתי לך, אתמול היא קראה לי, אולגה. אני אומר משהו מוזר, היא קוראת לי נעצרת כאילו שאני אבוא אחריה. ואז היא התיישבה ליד הכלוב. זה מטורף. מצד אחד אני אומרת, לתת לה את הגבול הזה, ושהיא כאילו תדבר בו, אבל מצד השני אני מפחדת. מה היא יכולה לעשות? מרוב האהבה שלי. לא, אבל מה, היא גידלה 4, מה? זה כאילו חסר לה, זה מטורף. אולגה, זה אומר שאין ברירה. כמה פעמים, אני לא
כן, ניסיתם? לא, פעם אחת אני זוכר, אבל... הלו, יש פה ענפים, אני לא בגובה שלך. אוי, כרית זזה. כן, היה ממש כיף. למה החלפת, בן? סתם לא מחליפים. תמיד אני זוכר שיש פה את כל השבילים, וצריך לבחור שביל, יש 1, 2, 3, 4, 5. כן. זה מרפסת. אנחנו שמה זיתים. איפה שמתקרבים, בקיצור.
עולים על השביל הראשי, לא עולים. נוסעים לראשי. נהנים מהסלאלום. זה את הרעיון. איזה כיף. יואו. שבת, יש הרבה אנשים, אז כנראה עושים סיורים. יאללה, עד שאתם תחליטו. כן, במקום, כאילו... ראיתם שחפו? מה זה? הם חפו? וואו, אני לא מקורא. לא באמת, לצד אחר, לא לכאן, לא לכאן. זה עשה משהו אחר. תקשיב, זה יותר מהכל. איזה טיול. איזה טיול! חבל הזמן. בוקר טוב. לא. איפה אתה רוצה שאני אעצור, תמר? למה אתה נמצא את הקרונה?
איפה? ימינה. ימינה, בדיוק. מה זה היה? לא מפה, משם קצת. כמעט חזרנו. להסתובב עם הפנים לשער, נחכה לצ'יקו. או עם הפנים לשיבולת פה, האמת יש פה גם שיבולת. Все, вернулись в конюшню. חזרנו לחווה. יאללה, זהו. Все купаются. Все после большого тиюля больше ненем. יפה מאוד. נגב, כן, מחפש לנהוג. מסכן, חמוד. שלא יהיה דלקת. רגע, יש לנו מוחיטו מי שרוצה. איך שותים אותו מהבקבוק, נעמי? כן. אם יש לך...